חברים, מסתבר שהחברה מבזבזת הרבה זמן על ישיבות. אז הכנתי מצגת שתיתן לכם סקירה קצרה של הנתונים. רק ברבעון האחרון קיימנו 260 שעות של ישיבות. ציונה, על כמה שעות דיברנו? 14? החטיבה שלנו בבנקוק לא עוברת 40 שעות בשנה. זה לא חוכמה, אתה יודע איזה חדרי מסאז'ים יש שם? מסאז'ים? החבר'ה האלה יודעים לעבוד. אני רוצה פתרונות! אפשר לצמצם את הפעילות שלנו בדרום אפריקה? מצוין. תגיד לי, דיברת עם הונגריה? ציונה, תשיגי לי את הונגריה. תראה, מה שעשינו זה במקום לקבוע פגישות, יצאנו לסיורים. ההולנדים עושים את זה כבר שנים, דבר איתם. אין לי מי לדבר היום בהולנד. כן, יש להם שם איזה משהו עם המלך. המלכה? לא, עם המלך. תבדוק את הקטע עם המלך והמלכה שלא נצחו ורנים מול ההולנדים. נרי, תזמן פגישה איתם למחר בבוקר, ואני רוצה אצלי את המצגת במייל לפני 9. רגע, הישיבה ביום ראשון נשארת באותה שעה, כן? תגיד לי, אתה הקשבת בכלל? אנחנו יוצאים לסיור זריחה במצדה, ואתה מביא אוהל.